חלומות שפספסת, ריקוד זוגות חד שלי, שרים בית הבובות, קצב הריקוד הוא 3/4, בן מתחיל בשמאל, בת בימין, ולס פתוח, 1, 2, 3, פנים אל פנים, 3, מחליפים מקום, 3, מחליפים מקום, 3, פנים אל פנים, כשהבן עם הגב למרכז. כאן אנחנו ממשיכים, בן בשמאל, בת בימין, הצידה לאחור, 3, סיבוב, 2, 3, ולס, ופנים אל פנים. בואו ניקח את כל הקטע הזה ביחד מההתחלה, ולס פתוח, ו... 1, 2, 3, פנים אל פנים, להחליף מקום, ופנים אל פנים. הצידה לאחור, 2, 3, סיבוב, 2, 3, ולס פתוח, פנים אל פנים. כאן אנחנו ממשיכים בוולס פתוח שוב, סיבוב שלם פנימה, ודרוך שייף פעמיים. סיבוב על קו המעגל, 2, 3, חוזרים הצידה לאחור, 3, ויחד, ויחד. הכל מתחיל מההתחלה, זה כל החלק הראשון. בואו ניקח שוב, 1, 2, 3, פנים אל פנים, להחליף מקום, להחליף מקום. הצידה לאחור, 1, 2, 3, סיבוב, 2, 3, ולס פתוח, פנים אל פנים. ולס פתוח וסיבוב שלם, דרוך שייף, פעמיים. סיבוב על קו המעגל, הצידה לאחור בבלנס חזרה, ולס וולס. בפעם השנייה אנחנו נשאר פנים אל פנים, אנחנו עוברים לחלק הבא, הבן עם הגב למרכז, אנחנו עומדים פנים אל פנים, ממשיכים בן בשמאל בת בימין, הצידה לאחור 3 לפנים, 2, 3, סיבוב על קו המעגל, 2, 3, כאן אנחנו עושים בלנס, בלנס. כורכים את הבת, כפיפה לחוצה, ומסובב את הבת פנימה למרכז, וחוזרים על אותו חלק שהבת עם הגב למרכז. 1, 2, 3, לפנים, 2, 3, סיבוב, 2, 3, בלנס. מצד לצד, כריכה של הבת, כפיפה למרכז, ומסובב את הבת חזרה לחלק האחרון. בחלק האחרון ולס פתוח, כורכים את הבת, מתקדמים על קו המעגל בוולסים. משחררים את הבת 3/4 סיבוב, פנים אל פנים, לאחור, 2, 3, ודו סידו מחליפים מקום בין בשמאל בת בימין, 1, 2, 3, חזור, בלנס מצד לצד, ויחד ולסים. וזה הכל, ושיהיה בהצלחה, זה כל הריקוד. כבר מזמן שאתה לא זוכר בועט מתבלבל ושואר, מי כמוך יודע היטב, הזמן גם חבר גם אויב. כשהיבטת עמוק שם בלב, הפעם אולי תתמודד. לא מצית דקה של כאב, רק שקעת ואתה שוב דואר. המילים, הימים, חלומות שלא פעם פספסת, לא עצרת להביט לאחור ולבדוק מה שכחת. שים לב טוב לכל יום שעובר, אתה מוותר ובוחר. אדישות מחלה בלי כאב, רק דמעות שהכל מתפורר. יום אחד עוד הכל יתבהר, תתחדש, תתבגר. מי ייתן והשמש תזרח, בסוף גם אתה תסתנבר. המילים, הימים,
חלומות שלא פעם פספסת, לא עצרת להביט לאחור ולבדוק מה שכחת, ואולי לא תפסת הכל ובכל זאת המשכת לחלום.